מבין ויסידין יסרו וייל למיתם אילו נדח היה דהי היא סייפר הזוי הר דהי היא סייפר הזוי הר בגין דייסידין יסרו וייל למיתם אילו נדח היה דהי היא סייפר הזוי הר דהי היא סייפר הזוי הר יבקין, או יבקין, מגולי היסאי ברחמי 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 אשדוד, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אשדוד, קודם כל, יום ראשון, תחילת השבוע. אנחנו נמצאים בימים שברוך השם, עם ישראל מתחזק בתשובה. עם ישראל קטנים, גדולים, רבים, בלי עין הרע, בן פורת יוסף, גברים ונשים, שיעור שיעור, ערב ערב, פעמיים בערב, מגיעים לצד השני של המדינה בשביל להגיע ולא לפספס שיעור ועוד שיעור. בן פורת יוסף, כמו שאמר הנביא, לא יהיה צמא למים ולא רעב ללחם, אלא לדבר השם. ורואים את זה גם כאן באשדוד הערב. בן פורת יוסף, כמו תמיד, השיעורים מלאים באנשים חדשים, צעירים, בוגרים, אנשים שמבינים שבחוץ אין לא אורים ולא נשאר שום דבר תמים. אבל היום בערב אני רוצה לגעת בנקודה שנגעתי בה בעבר, הלא רחוק, נקודה מאוד חשובה לאלה שחוזרים בתשובה, לאלה שרוצים לחזור בתשובה, או אפילו לאלה שרוצים להתחיל התחלה חדשה ולא תמיד יודעים איך מתחילים אותה. יש הרבה אנשים שמתחילים התחלה אבל תקועים בעבר שלהם. יש הרבה אנשים שרוצים להתחיל מחדש, אבל העבר שלהם בשפה שלנו תוקע אותם, דופק להם את החיים ואת העתיד שלהם. יש הרבה אנשים שגמרו סיפור מסוים בחיים, אבל קשה להם להתקדם שלב בחיים. למה? בגלל העבר שלהם. יש הרבה אנשים בחיים שתקועים בעבר שלהם. בגלל זה העבר שלהם תוקע אותם, לא נותן להם להמשיך בחיים. אני פה היום בערב בשיעור באמת לא ארוך, אני משתדל לאחרונה לתת שיעורים יותר קצרים, יותר פוגעים, קולעים, והלכת הביתה עם חומר למחשבה, עם טעם של עוד לעוד פעם ועוד שיעור. ואני לאחרונה שומע הרבה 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 סיפורים על אנשים תקועים. אז יש אחד תקוע בדרך בגלל פנצ'ר, אבל יש אנשים שיש להם, תקוע להם בחיים בגלל פנצ'ר מסוים של העבר. אני היום לא רוצה לדבר על הרבה נושאים בתוך הנושא הזה, רק על מה שאנחנו אחראים לו, על מה שאנחנו בידיים שלנו. אני אגיע לעוד נושאים מתוך הכותרת הזו, העבר, שמאוד מאוד חשוב לדעת. כמה זה אבון להזכיר לאדם את העבר שלו. אסור להזכיר לאדם את העבר שלו, במיוחד אם הוא חזר בתשובה. כמה אבונות יש בזה. הרבה איסורים, הרבה למידה, הרבה חומר של מוסר, דרך ארץ, ערכים, תשובה. היום אשדוד, אני רוצה להתמקד בשתי סיפורים קצרים מהתורה. קצרים מאוד, אולי דקות בודדות. על ההבדל בין שני נשים. מה ההבדל ביניהם? ומה ללמוד לנו, לעצמנו,
לדורי דורות, לנו, לבנותינו ובנינו, מעתה ועד עולם. אשדוד. אני נפגש אחרי השיעורים שלי עם הרבה בחורים צעירים. אולי המבוגרים פה פחות יבינו את העניין הזה. אולי הם רואים את זה על הילדים שלהם. אולי הם רואים את זה על הנכדים שלהם. אולי הם רואים את זה בבתים של הדור המשך שלהם. לאו דווקא על עצמם. אבל אנחנו הצעירים, הדור שלי ואלה שבאים אחריי, חווים את זה יום יום, שבשפה שלנו, העבר שלי רודף אחריי. העבר שלי רודף אותי. העבר שלי הוא זה שלא נותן לי מנוח בחיים שלי. אבל שלב ראשון צריך לדעת, רבותיי, צריך למחוק את העבר הזה. אני בידיים שלי, במוח שלי. היום נלמד ביחד איך עושים את זה. אבל ניקח דוגמה משני נשים. שתי נשים. שאחת מחקה את העבר שלה. ואחת נשארה תקועה בעבר שלה. ומזה נלמד מוסר לנו לכל החיים. אין דבר בתורה שהוא נכתב סתם. כל דבר בתורה שהוא כתוב הוא נבואה לדורות. ולנו להמשך עד כל הדורות עד ביאת משיח. אין פסוק, אין מילה, אין אפילו אות, אין קוץ בתורה סתם. הכל לנו שנלמד לאבא איך להתנהג שיגיע הרגע שלנו. התורה מביאה אישה. שמה לא מוזכר בתורה. היא הייתה גרה באחד מחמשת ערים שישבו על סלע אחד. סלע אחד ועליו היו חמישה מקומות. מוזכר השתיים הגרועים ביותר, ששם היו הנשיאים והגדולים והעשירים ביותר. הם היו נקראים סדום ועמורה. סדום ועמורה. ובסדום ועמורה היה את הקמצנות, היה את החוסר נתינת חסד, את האנטי צדקה, את האנטי נתינה, את כל אחד חושב רק על עצמו, במקום לקנות לעצמו חולצה ב-100, ולאחרים עוד חולצות ב-100, הוא יקנה לעצמו אחד ב-1800, זה היה סדום ועמורה. סדום ועמורה זה אני חושב לקנות לעצמי, לעשות בשבילי, לי ורק לי. זה היה סדום ועמורה. לא היה לך ובשבילך ומה אתן לך ואדאג לך ואקנה לך. היה מה אני קונה לי ולא דואג לך. זה סדום ועמורה. עד כדי כך שאומר המדרש הבור מתוק מדבש. שציפור הייתה רעבה, יורדת מן השמיים לאכול אוכל שהיה על הרצפה. ואם היה על הרצפה אוכל של אדם קמצן, ציפור לא אוכלת. ציפורים לא היו נהנים מהמאכלים בסדום ועמורה. וסדום ועמורה זה היה מקום שהיה מלא בדמים. אנטי נתינת צדקה והרבה הרבה השם ירחם, הרבה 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 כל מה שקשור בתועבה. ואומרת הגמרא, היה צדיק בסדום. היה את לוט, הוא היה צדיק בסדום. ממנו יוצא כל ההמשך. והמלאכים, שתי מלאכים באים ללוט, ואומרים לו לוט, צא מסדום ועמורה. קח את אשתך, קח צא מסדום ועמורה. ובאים שתי המלאכים, ואומרים לאשת לוט ולוט, במילים האלה, אל תביטי אחורייך, אל תסתכלי אחורה. אל תביטי אחורה. מה שהיה בשפה שלנו, מה שהיה, היה. העיקר להתחיל מההתחלה. לוט יוצא לכיוון חוצה מסדום ועמורה. הוא יוצא החוצה, הוא ואשתו. ולפתע אומרת התורה וכותבת. לוט יוצא ומסתכל קדימה. אשתו מתבוננת אחורה. ברגע שהתבוננה אחורה, אומרת התורה הקדושה, הפכה לנציב מלח. הפכה לגוש של מלח. לא ניכנס כרגע מה המדרשים, מדרש רבה מביא, מה ילקוט שמעוני מביא. לא ניכנס לכל המדרשים שהתקמצנה להביא מלח בזמן. לא ניכנס לכל זה. ניגע בנקודה שלנו בשיעור הזה. ושם נשאלת השאלה. היא יכלה למות מדום לב. היא יכלה לקבל אירוע מוחי. היא יכלה להישרף כמו שנשרפה סדום ועמורה, באש וגופרית מן השמיים. היא יכלה לחיות לא יודע מה עם דיכאון וחרדות. למה דווקא נציב מלח?
זה שאלה ראשונה. למה אשת לוט הפכה לנציב מלך? אז אומרים רבותינו בשפה הפשוטה שלנו, עונים רבותינו ככה. אמרו לה המלאכים, אל תביטי אחורייך. אל תביטי לאבונות שהיו שם. אל תביטי לאבונות שהיית חלק מהם. אל תביטי למקום ששם היו אבונות לקדוש ברוך הוא. אל תביטי למקום שיזכיר לך את הרע שעשו לקדוש ברוך הוא. אל תביטי על המקום ששם חטאו לקדוש ברוך הוא. אל תביטי למקום שיזכיר לך רק רע. אל תביטי אחורה. אומרים רבותינו, למה הפכה לנציב מלח? כי כל מי שמביט אחורה, רואה את האחורה, הפושע שלו, נזכר באחורה שלו, שמראה לו כמה רע הוא היה וכמה רע היה לו, הוא אוטומטית מתחיל לפקוט. הוא אוטומטית אין לו המשך בחיים. אז במקום, כך אומרים רבותינו, במקום שלתת לה לפקוט כל החיים על העבר שלה, הקדוש ברוך הוא הקפיא אותה לנציב מלך על פעם אחת שתבכה וזהו. הנציב מלך שהיא הפכה להיות זה סימן לנו. לא להסתכל אחורה. כי מי שמסתכל אחורה לא תהפוך לנציב מלך. אבל מה שכן, גרוע מאשת לוט. אתה תבכה כל החיים על האחורה שלך. זה יהרוס לך את החיים שלך. זה יהרוס לך את הזיכרונות שלך. זה יהרוס לך את הבית שלך. זה יהרוס לך את הילדים שלך. זה הרוס לך את כל החיות שלך. האחורה הרע של הבן אדם, הנפילות שאדם נפל, האבונות שאדם עשה בחיים שלו. אם הוא יסתכל אחורה ויזכר בהם, זה יחזיר אותו לשם. זה יגרום לו לפקוט על הימים שהוא היה שם. לכן המדרש אומר, נציב מלך, הקדוש ברוך הוא עשה איתה חסד. אמר לה, אני הופך אותך פעם אחד למלך. את מסתובבת רואה בוכה, חלס. אני לא רוצה שתבכי כל החיים. זה סיפור אשת לוט. יש עוד סיפור בתורה. התורה מביאה על אישה אחת ששלחו מרגלים לשם, לכיוון שלה ובאו אליה, רחב. ורחב מגיל 10 אומרת התורה, מגיל 10 עד גיל 50. בזמן שרחב התחילה לעבוד בתור מה שעבדה בגיל 10, זה היה כי לא הייתה לה ברירה. המצב הכלכלי היה קשה. לאחים לא היה אוכל, להורים לא היה חיות, והיא התחילה לעבוד בעל כורחה בלי רצון. מפה אתה לומד שיש אנשים, יש בנות, שירדו לשאול תחתיות, אסור לשפוט אותם, אסור להאשים אותם, אסור לדון אותם. כמה נשים אני מכיר, גדלו בבית של שיגעון, של צרכות, של טירוף, של אבא מכה, של אמא מכה, של הורים לא אוהבים, לא נותנים חום ואהבה. ופתאום אתה רואה אותה בגיל 13-14, מטיילת, מבלה, רואה, שומעת, נוגעת, הולכת, מגיעה למצב של חס ושלום גויים, ערבים, כפרים. אף פעם אל תדונו אותם. בחיים שלי לא שפעתי אישה שהייתה במקומות האלה. לא בבתים האלה, לא במקומות האלה, לא בברים, לא בדיסקוטקים. זה כואב שהם שם. אומרים כמה זה קשה וכמה זה אבון חמור, כמה זה שורט וגומר את החיים. אבל לעולם לא שופטים אותם. אתה לא יודע מה הילדה הזאת עברה בילדות שלה. כמה התעללו בה. כמה בחורים שרטו אותה. כמה השפילו אותה. יש ילדות מסכנות, אני שומע אותם אחרי השיעורים שלי. אומרות לי הרב, אני תמיד חייתי בבועה שאני כלומניקית, שאני אפס. שאני קלה דעת. שאני חולנית. שאני חולת נפש. שאני משוגעת. שאני בהמה. אני כבר חייתי עם זה שאני חולה, שאני שרוטה. אז המשכתי, חיפשתי חום ואהבה, תשומת לב. עשיתי את כל מה שאסור בחיים. אסור לשפוט את האנשים שהגיעו למצב שהם הגיעו. כמה בחורים פה שאתה לא מכיר, אתה שופט אותו, תראה איך הוא מתנהג, תראה איך הוא זה. אתה לא יודע שהוא גדל בלי אבא. אתה לא יודע זה גדל בלי אמא. אסור לשפוט, רבי יצחק. אסור לשפוט, ככה גמרא אומרת על רחב, אסור לדון אותה. היא בגיל 10 התחילה עם זה. יש ילדה מדעת מתחילה בגיל 10 לעבוד בבית בושת? יש ילדה. אנשים היום, יש חס שלום לחשוב שזה היה בכוונה? שתדעו כולכם, כולם יודעים להגיד מי רחב הייתה, אבל תכף נדון גם עליה בקטנה, בקצרה. רחב בגיל 50 עוזב את העבודה שלה. עושה תשובה, מכה על חטא. ומה עושה? מתגיירת. הופכת מגויה ליהודיה.
בזמן הזה מבקשת מהקדוש ברוך הוא, אומרת לקדוש ברוך הוא תודה. ובו בזמן הזה מקבל את הצדיק הכי גדול, יהושע בן נון. ומהם נולדים להם 10 נביאים, 10 קדושים, קדושי עולם. אחד מהם זה דבורה הנביאה, אחד מהם זה ירמיה הנביא, קדושי עולם. ופה שואלת השאלה, התורה למה? למה אשת לוט, שלוט היה צדיק? יוצא בסוף שלאשת לוט הופכת נציב מלך. ורחב שעבדה כל החיים בבושת. אומר רש"י במקום, כל מי שהיה רוצה לבוא עליה היה בא עליה. היה משלם והיה בא עליה. וזאת אחרי 40 שנה של עבודה בבושת, ברגע אחד שעושה חסד וצדקה, ברגע אחד זוכה לתהילת עולם, זוכה לחייך כל ימי חייה, מילדים שעושים לה נחת בחיים. אומרים רבותינו, כי זאת שמה את עברה מאחוריה. זאת אמרה, כל מה שהיה היה. אני מתחילה מההתחלה. כל מה שהייתי, איפה שהייתי, מחקתי ולא חזרתי. אחורה לא הסתכלתי. אומרים רבותינו רחב, רחב הייתה אחת מחסידות העולם, מהצדיקות שעשו גיור ותשובה. הייתה מארבע יפות שבכדור, והיא נזכרת עם שרה, אביגיל ואסתר. גמרא מגילת את ו'. מה הגמרא כותבת בזבחים? שבמקום שהיא הייתה עושה עבירות, בחבל, בחלון ובפשטים, באותם העבירות שעשה שם היא תקנה. איפה שהוא נכנסים אליה לעשות עבירה איתה, משם היא עשתה את התשובה שלה. איפה שהיא פגמה, היא שכחה את הפגם. במקום הזה היא תקנה. היא פעם חטאה בעיניים, עכשיו בעיניים היא רואה רק תורה. היא הייתה פעם חוטאת שהיו עולים לה עם החבל, היום בחבל היא מצילה אחרים. היו נכנסים דרך החלון אליה לזנות איתם, היום דרך החלון היא עושה חסד, נותנת מאכלים. פעם היא הייתה מכסה את האנשים בפשטים, בשמיכה, היום היא מכסה את אלה שקר להם, את החולים, את העניים. אומרת הגמרא, שתי נשים, הבדל אחד, שאחת הסתכלה אחורה על העבר שלה והפכה לנציב מלך, ואחת שמחקה את האחורה שלה, הלכה רק קדימה והפכה לגוש של שמחה. קל קדוש זה יסוד, זה מוסר לכל החיים. כולנו פה עוברים, כולנו עדיין עוברים, כולנו עברנו בחיים. אבל מה שעברנו יש מטרה אחת, למחוק. למחוק את מה שעברנו בחיים. להתחרט, להתוודות, לקבל העתיד לא לעשות, ללמד אחרים לא לפגום בטעויות שאנחנו טעינו. אבל ההתחלה של כל זה, זה קודם כל למחוק את המקומות שבהם היינו. אם אני מגיע למקום וזה מזכיר לי רע, לפי מה שלומדים מרחב, לא מגיעים למקום הזה יותר. כדי לא להיזכר ברע שהיה לי. אם אני עכשיו פותח את הטלפון שלי, כבר דיברתי על זה בכמה שיעורים פעם, אבותינו, אבותיי, לא התורה. האלה הם מטיול אחד, שתי תמונות, שלוש תמונות. ולתמונה הזאת היו 2,000-3,000 מילים וסיפורים וחוויות. אתה היית מסתכל על תמונה, היית מתענג עליהם. היום לאישה יש 8,000 תמונות מטיול אחד, וכל התמונות מזכירות לה את כל האבונות והרעות שהיא עברה בטיול אחד. אומרת התורה הקדושה, יש לך משהו להיזכר בו ולשמוח, תשאיר. יש לך משהו שמגדיל אותך ובונה אותך, תשאיר. אבל אם יש לך משהו ששובר אותך, משהו שמזכיר לך את הרע שלך, תמחק. למה? כדי שלא תבכה מזה מחר. באות אליי נשים, באים אליי גברים, בחורים, מתוקים, צעירים, אומר לי, רבנו, איפה לא הייתי, מה לא עשיתי? איך אני מוחק את זה מהזיכרון שלי? אני אומר לו, צדיק שלי, הזיכרון הזה, אין מה לעשות, הזיכרון הזה,
זה הכל נשאר, אין מה לעשות, אין מה לעשות, צדיק. דיסק שהוא נשרט, אי אפשר לתקן אותו, הוא שרוט. אבל אפשר להחליף דיסק חדש. אתה רוצה הצעה שלי? תמחק את העבר שלך. יש לך איזה, באים עליהם בחורים, מסכנים, בוכים לי, מרגישים ככה פתוח איתי. אלי, אני מרגיש איתך פתוח, דבר איתך, כי אתה ככה, אתה נראה, אתה בראש שלי, אתה בשפה שלי, אני מרגיש פתוח איתך, אני אומר לו, מה החיים שלי? אומר לי, 3 שנים יצאתי עם מישהי. זרקה אותי, עזבה אותי, קשה לי, בוכה לי. אומר לי, שמע, זה לא קל לי. מה אני עושה? אני אומר לו, תגיד לי, יש לך תמונה ממנה? תמונה איתה? ברור, אומר לי, כל האייפון, רבנו. אומר לו, השלב ראשון תמחק הכל. מה, למחוק? מה זה ייתן לכם, תסתכל? אתה תסתכל, אתה תשתגע, תתגעגע, תתחרפן. למה? חק. בטוח מה של כל... חק. נתנה לך פעם מתנה? הלאה, מה נתנה לי? קוצב לב. זרוק. טוב שלא יביא לך הליכון וכיסא גלגלים. זרוק. אומר לי, יש איזה משהו שמזכיר לך אותה? כל מה שמזכיר לך אותה, שכח. מקומות שהיית שם, אל תלך. תמונות שיש לך איתה, חק. כל מה שאתה יכול למחוק, תמחק. אומר לי, למה רבנו? אמרתי לו 2 סיבות. אם תמחק את העבר, או תזכר בו ותרצה לזכור אותו, לא יהיה לך איך. 2, מי שמוחק את העבר שלו, יש לו עתיד. מי שתקוע בעבר שלו, אין לו המשך. אם אתה תהיה תקוע בתמונה איתה לפני 50 שנה, אם אתה תהיה בתמונה תקוע איתה האחרונה, היא תישאר תמיד בזיכרונך. אבל אם תמחק אותה, תמחוק אותה, אתה תוכל להמשיך להבאה. לפעמים אני רואה זוגות מתחתנים, כמה פעמים סיטואציות באו לי בחורים, בוכים. אומר לי, רבנו, אתה לא יודע מה ראיתי. מה ראית, קושקוש? הוא אומר לי, מה שאני ראיתי, אני לא מאחל לאף אחד לראות. מה ראית? תפסת אותה? לא, לא, לא תפסתי אותה, אבל תפסתי את מה שהיא הייתה לפני. הוא ראה תמונות שלה בברים, בדיסקוטקים, כל מיני... דרך אגב, למה זה נקרא אקסים? אתם יודעים? נגיד, יש בחורה טמבלית, אומרת, זה היה האקס שלי. ואימא שלה, איזה כפה להביא לה, נשמע לך. אומרת לי, לא, אני כבר איזה פסה. זה אקס. נשבע לך, גליץ' בחיבור, עושה להם כרטיס אדום, 1 שנה הרחקה. מה זה? אבל כשאני מסתכל על המילה הזאת, אקס, למה זה נקרא אקס? מלשון סימל זה איקס, שכחי מזה. למה זה נקרא אקס? כי זה מלשון עבר. אם תמחקי את זה, זה ישכח, יבוא אחר. אבל היא תקועה באקס שלה. והיום שיהיו בריאות זה אקס ועוד אקס, זה אקס 5, אקס 6, אקס 7, חברת BMW. נשמע לך? אישה שרוצה להתקדם קדימה, חייבת למחוק את האחורה. אלירן סבג. כבר עליך, אלירן. מה נשמע? טוב, אני רואה אותך, אני מבסוט, תאמין. איפה הקושקושונה הזה? איפה הוא? אני, מה זה מצטער שאתם עומדים שם? אני יושב ואתם עומדים, הייתי... אין עוד כיסאות. קהל קדוש, זה לא מצחיק. הבחור הזה בא אליי. ואמר לי, אני ראיתי תמונות שלה מהעבר, העתקים של הודעות שלה, שהיא שלחה העתק הודעה לחברה שנשמר. בוכה, מסכן. לקח לי הרבה זמן להרגיע אותו ולהרגעתי אותו, אבל אני שואל אותה, שאלתי אותה שאלה, למה שמרת את זה?
למה זה עדיין בטלפון שלך? מה זה מוסיף לאישה שיש לה תמונות מהעבר שלה? מה זה מוסיף לאישה שיש לה תמונות מהעבר שלה ולא עם הבן אדם שזה ההווה שלה? אתם יודעים, אישה שמחזיקה תמונות מהעבר שלה, גם אם טוב לה בהווה שלה, היא יכולה לסבול בהווה שלה בגלל התמונות שמזכירות לה את העבר שלה. הגבר שלה יכול לראות את זה ולהיפגע, לחשוב עליה כמה היא הייתה זולה ורחוקה ופרוצה. הוא יכול לזלזל בה, הערך שלה יורד בפניו. תשאלו פה כל גבר, נשים, כל גבר. הערך של האישה, שגבר מגלה על האישה שלו, כמה לפני היא הייתה ועשתה ובילתה, זה לא מוסיף לערך של האישה בפני הגבר. זה מוריד בפני הגבר את ערך האישה. אז בוודאי ובוודאי שאת יוצאת לשידוך או עם מישהו חדש, לא מספרים על העבר. בא לי איזה בחור, אחרי השיעור בכפר סבא, לפני חצי שנה, אומר לי, אני והיא התחלנו ידידים. אמרתי לו, בסדר. ואומר, שנה וחצי ידידים. היא הרימה אותי מאיזה מישהי, אני הרמתי אותה מכמה מישואים. כן, ככה אמר לי, ככה אמר לי. היא עזרה לי בלצאת מאיזה מישהי, עזרה לך? כן. ואני עזרתי לצאת מכמה מישואים. אמרתי לו, ברוך השם. ואומר, ובין לבין שהיא יוצאת מהמישהו ועוד מישהו ועוד מישהו, והיא מוציא אותי מהמישהי, בין לבין, פתאום החלטתי שכאילו, אני והיא כאילו, היה חיבור. אמרתי לו, אומר לי, ועכשיו שיש בינינו חיבור, והכל טוב, והכל נוצץ, והכל זוהר, והכל פיקס, אני מבין שאני מתחתן עם מי שאני יודע עליה הכל מלפני. ויש דברים שאני נגעל, יש דברים שאני נחרד, ויש דברים שאני יושב נזכר ואני בוכה. קשה לי עם זה, רבן. אז פה במקרה הזה באמת, הם התחילו כשתי חברי נפש, נקרא לזה כך. לעזור אחד לשני. צריך להתגבר על מה שיודעים. צריך לשוחח על זה מדי פעם. צריך לבוא ולהתגבר על זה. צריך לבוא ולהבין שבסך הכל המטרה הייתה להוציא אחד את השני מהמקום של הנמוך שאליו הגענו. אז לא צריך עכשיו לבוא ולהזכיר את זה. לא צריך לבוא עכשיו ולהתאפל על זה. אבל אם יצאתם לשידור חדש, פעם ראשונה, יצאתם למפגש ראשון, או שרק עכשיו נפגשתם, והוא שואל אותך שאלה שקשורה לעבר שלך, למקומות שהיית בהם הלא טובים, לאנשים שהיית בהם שמזכירים לך תקופות רעים, אל תזכירי, אל תגידי, אל תזכרי בזה. אני אומר את זה לכל אנשים גם כאן. גמרתם פרק בחיים? חכו אותו. אל תנדו לו לחזור אליכם בפרק הבא. שהוא לא יהיה חלק מהפרקים הבאים. חכו אותו. נשים, אתם ברוך השם מתחתנות, משתתחות עם גבר. סיימתם משהו קודם, בין היה טוב, בין היה רע, הוא נגמר. חכו את זה. להורים שלנו שיושבים כאן, למבוגרים, אין את הסיפורים האלה. כי היא הייתה שלו ראשונה, הוא של הראשון, ביחד לנצח ונגמר, זה ראשון וזה אחרון, וחלס. היום רוב הזוגות שמתחתנים זה זוגות שכבר חוו חוויות, הוא לפניה, היא לפניו. אז למה להשאיר את העבר הזה? זה העבר הזה יפרק את הבית שלכם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי ששם את עברו מהעבר, אני ערב לו. אותיות ערב ועבר זה אותם אותיות. אבל אם עברך ימשיך לרדוף אחריך, אין ערבות עליך, אתה תתפרק. יש לך בחור טוב? חכי את כל העבר. חכי את כל התמונות. לא, זה תמונות שאני לא יכול להביא לדם, רבנו. תגידי לי, מה יש לך באמא שלך? את עכשיו יש לך תמונות מהבר שלא נגמר. מה נותן לך התמונה הזאת? זה מזכיר לך טוב שרואים אותך בסטלה הרפה? יש לה סרטון שלי מצלם את עצמה לחברה שלה, אני בסטלה, כפר עלייך, אני, וואה,
עכשיו, חוזרת בתשובה. בן פורד יוסף, חוזרת בתשובה. חזרה בתשובה כפרה עליה, חזרה בתשובה. למה זה טוב שזה נשאר? חכי. תשאירי תמונות מהתשובה שלך, מהמדרשייה, משיעור תורה. זה יטיב איתך. זה יחזק אותך, זה ירומם אותך. את משאירה תמונות מהמקומות שהפילו אותך ודרכו עלייך. אני יושב לפעמים עם משפחה, ואני תמיד אומר להם ככה, בשיחה ככה, אני אומר כמה צריך לדעת לחזק אחרים, שאם יש נשים שיש להם תמונות מהעבר עם בגד ים ודברים לא צנועים, למחוק מהטלפון. אז אמרתי, למה? כאילו, למה? אמרתי, מה זה למה? אישה שרואה את עצמה במקומות שהייתה לא צנועה, ועכשיו חזרה בתשובה. היא נזכרת באותו יום בים מהתמונה שהיא צילמה? כן. זה מוסיף לתשובה? אם עצמך בתמונה, סימן שאין לה חרטה. חרטה זה שלב ראשון בתשובה, סימן שלא חזר בתשובה. אם את נהנית מהתמונה שלך, לא צנועה, שהקדוש ברוך הוא מהתמונה הזאת ומהסיטואציה בך, ואת עדיין שמחה ממנה, זה לא תשובה. הייתה באילת עם כל החברות שלה. והיא לא יכולה בלי התמונות האלה. מה אני אגיד לך? ממש תמונות גן עדן. זה לא יזכיר לך טוב. זה לא יטיב איתך. אם הילדים שלך יראו, יתביישו בך. אם בעלך יראה, ייפגע ממך. יגיד, איפה את היום? מה היית? וואי, וואי, מי, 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 התחתנתי, השם ירחם. העבר צריך להיות מחוק. מאשת לוט לומדים שמי שמתבוננת רק אחורה, מסתכלת אחורה, היא בוכה, היא מלח. את רוצה ילדים צדיקים? ילדים מחונכים? קדושים נביאים? סתכלי קדימה. אל תחזרי למקומות של העבר. יש פה בחורה באשדוד, אני לא יודע אם נמצאת פה, לפני 3 שנים, באי לשיעור באשדוד, באה לי בשיעור באשדוד ואומרת לי, רבנו, אני לא מוצא את זיווג. אני לא מוצא את הזיווג שלי. למה הוא מתעכב לי? אמרתי לצדיקה, סימן שמשהו חוסם, מעכב לך, את צריכה לקבל צדיק אמיתי. אבל משהו אצלך חוסם. אבל אני עושה, אני מנסה, אני משתדלת, ואני רבנו, אני באמת. אמרתי לה, בסדר, יש לי שאלה עליי. התחלתי לדון איתה ככה וככה וככה וככה, לא מצאנו את הפתרון. באמת, הכל היה בסדר. אמרתי לה, תדעת, את חוזרת בתשובה שנה בערך. ולפני השנה הזאת את היית, אני זוכר שבאת בהתחלה היית רחוק מאוד. יש לך תמונות מהעבר שלך? אמרתי, כאילו ברור? אמרתי לה, כאילו ברור, אבל למי זה ברור? אמרתי, כאילו, למי אין רבנו? אמרתי לה, למי שאין אייפון? אמרתי לה, לכולם יש אייפון רבנו. אמרתי לה, בסדר, אבל לא לכולם יש את השכל שעכשיו יש לך. אז מה את רוצה שאני אעשה? אמרתי לה, שתמחקי את כל התמונות של העבר שלך. שאת תבואי לשידוך בלי דיסק און קי, בלי בזיכרון של המחשב, בלי בזיכרון של הטלפון, וספק אם אולי רק זיכרון במוח מדי פעם שצץ ותברכי ממנו. בא לך עכשיו הזיכרון של משהו? איך אומרת הגמרא, איך אומר הרב יורם אברג'ל זצ"ל? אומר, אין סוס אחד יכול לרחב על 2 נתיבים. סוס יכול על נתיב אחד לרחב. אז אם בא לך מחשבה, זה נתיב. תזיזי את המחשבה, נתיב אחר. אי אפשר לחשוב על 2 דברים בו זמנית. את לא סופרמן. אמרה לי, טוב, מה למחוק למשל? אמרתי לה, כל מה שקשור למקומות שהשם יצטער בהם. אנשים שהשם בצער, דיבורים שהשם בצער, הקלטות של צער, כל מה שקשור שבורא עולם מצטער. אומרת לי, אם זה ככה, זה כל האייפון עד שחזרתי בתשובה. אמרתי לה, נו, ומה רע? אומרת לי, אבל היו תקופות ואתה יודע עם הג'ינסים, רבנו, אתה יודע, אני... אמרתי לה, איזה ג'ינסים? חכי הכל, תקשיב לי. את רוצה בחור עם ג'ינס קרוע? את רוצה בחור עם עגילים באף? את כעת אשת חיל, את לא רוצה איש חיל, גבר שיבוא לך בן פורת יוסף, לא שרות, לא גמור. לא, רבנו, אני בטוח, אני רוצה רק שחור לבן. אני שחור לבן, בסדר, שחור לבן, אז חלס.
מה, למחק? למחק, אבל קשה לי. מה, דילה, בסדר. אם לא הלך קשה, זה ברור שזה קשה. מה, הכל? אמרתי לך, תקשיבי טוב, קחי את הימים של 100 רגע שאת יודעת שאת תאורה ואת מאושרת בעבודת השם, ושהתמונה הזאת, אפילו אחת תשאירי מכל תקופה, אבל התמונה הזאת מזכירה לך תקופה טובה, תקופה של התבודדות, של התחזקות, של רחל אמנו, תמונה שבכית שם בתפילה, משהו שאם תראי זה ירומם אותך. אומרת, אם זה ככה מתוך 7,000 תמונות יישארו לי בול 70 רבנו. אמרתי לה, ברוך השם, 70 תמונות, אבל עם גבר. מאשר 7,000 תמונות, עם העבר המלוכלך ובלי עתיד. וואלה. הייתי 3 שבועות אחרי זה עוד פעם באשדוד. היא באה לה, אומרת לי, שמע, אתה לא מאמין, היה לי קשה, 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 קשה. ביום הראשון מחקתי איזה 2,000, אחרי זה עוד, ועוד, ועוד, ועוד. אני נשבע אתך אתמול, בלילה לפני השיעור שלך, אמרתי, אתה תבוא, לא נעים לי, אם תשאל אותי ותראה אותי, מה תגיד לי, מה... אמרתי לה, ו... היא אומרת לי, אולי תמונות עם אבא ואמא? אולי תמונות עם אחי הקטן? אולי תמונות של הכותל? השארתי אולי 30 תמונות מלפני התשובה. אמרתי לה, עכשיו אני אומר לך, שמי ייתן והקדוש ברוך הוא יסדר לך גבר, שתלכו קדימה בלי להסתכל אחורה. אמרה אמן. לפני 2 שנים היינו בחתונה שלה, פה באולם הרמוניה. ולפני 1 שנה, היא באה עם בטן לשיעור שלי ואמרה לי שבהיריון לבן זכר ואבא שלה עומד לשבת סנדק. היום, אם אני לא טועה, היא כבר בהיריון 2 עם חיים מאושרים, בלי עבר מלוכלך, אבל עם עתיד מזהיר פנים. זה שאתה מוכן למחוק את העבר שלך. מה, גבר שאוהב את החברה, את אשתו? כן, היום זה חברה, אבל לא משנה, אני יודע עכשיו... בקדושה הבטח, אוהב את אשתו. מה, נעים לו לראות תמונה של האישה שלו, שהוא אוהב אותה עם מישהו, או באיזה מקום עם משהו, איכשהו. לא נעים. רבי יצחק, לא נעים. זה גבר שיכול, אם הוא גבר, אני גבר, יכול לקבל סיבוב. מה זה, מוציא לקלצ'ניקוב. מה, יש פה אישה נורמלית שתראה את הבן זוג שלה, עם תמונה מלפניה. שואה עם איזה בחורה שהוא אהב אותה. נעים לכם לראות שהגבר שלכם יש לו תמונה בטלפון מהעבר שלו? אם אתם אוהבות אותו, אתם תסנאו אותו לתמונה שלו. זה לא רק בשביל הגבר. זה לא רק בשביל הילדים שלא יראו את הלכלוך שהיינו בהם בחיים. זה לא רק בשביל הקדוש ברוך הוא להראות לו, אבא שכחתי, אני מתחרטת באמת. זה בשבילנו. לא להיזכר, לא לחיות חי מת. אדם חכם מוחק את העבר שלו. אישה חכמה מוחק את העבר שלה. לא נותנת שמשהו יזכיר לה איפה שהיא הייתה, עם מי שהיא הייתה, מה היא עשתה. כי זה יפיל אותה. אחים שלי, אחיות, אני בשבילכם, לא בשבילי. תאמינו לי, אל תחיו בסריטה הזאת. תמחקו את העבר כדי שלכם ללכת קדימה. אל תזכרו, אל תזכרו. אל תיתנו למשהו להזכיר לכם. הפחד הכי גדול של בן אדם שהוא עולה למעלה, קחו כל מטייל הרים, כל מטפס הרים. הדבר הראשון שאומרים למטפס הרים מתחיל, מה לא לעשות שהוא מטפס? לא להביט למטה. אם תביט למטה, תיפול. אדם שרוצה לחזור בתשובה, לבנות בית חדש, להתחזק, להתמתן, להתקדש, להתאר, להתחיל חיים חדשים, בלי שריטה בחיים, בלי עבר, בלי שריטות, בלי זיכרונות. מי שרוצה להגיע גבוה, דבר אחד, אל תביט למטה. אל תזכר בעבר שלך. אל תיתן שמשהו יזכיר לך. כי תמונה אחת, יכולה להזכיר לך 1,000 סיטואציות בחיים. פעם לא היו את הבעיות האלה. פעם לא היה דבר כזה.
היום יש אותם. היום יש אנשים שסובלים מזה. סובלים מעבר של אחד של השני. אז תמחקו את כל האינסטגרמים, את כל הפייסבוקים, שם זה מראה את העבר שלכם. שם זה מוכיח מי הייתם, ואולי זה לא מי שאתם באמת. אם יהושע היה מסתכל על העבר של 40 שנה של רחב, הוא לא היה נשאר איתה דקה. רק הוא יודע שהיא הייתה שם מאילוץ, לא מרצון. הנפש שלה הייתה של חסד. הבחינה שלה הייתה חסד, היא הייתה בעלת חסד. היא הייתה אחת שנותנת ועושה חסדים. מה היא ביקשה? תצילו את המשפחה שלי, תצילו את האחים שלי, את ההורים שלי, תוציאו אותי מכאן. יהושע, הם גילו שהיא בעלת חסד, הנפש שלה זה לא מה שהיא עשתה. הנפש שלה היא נפש טובה ובריאה. היא נפש של אמינה צדיקה, איפה שהיא הייתה זה לא מה שהיא באמת כזו. למה? כי עובדה שהיא מסתכלת קדימה, עובדה שהיא לא רוצה אחורה. עובדה שהיא רוצה לצאת מכאן, היא רוצה לחזור להיות יהודייה, לשנות את דתה, לחזור בתשובה. וזה רק מראה כמה שממנה יוצאת קדושה. אבל זאת, שהייתה אשת צדיק והתבוננה אחורה, מלך, נציב הפכה. זה לנו לחיים. אל תביטו אחורה. אל תזכרו בהם הקשים, באנשים שפגעו בנו. עכשיו תזכר במי שפגע בי, תזכר בפגיעה בי. זהו, אתה טיפול. איך הוא פגע בי? לא מגיע לי, למה הוא עושה לי? מה עשיתי לו? אל תזכר. שכח ממנו. היית טוב אליו? הוא היה רע אליך? שכח ממנו. הוא לא ישכח ממך אף פעם. שכח ממנו. תן לו הוא שיבכה על זה שהוא איבד אותך. למה אתה בוכה על זה שאתה נזכר כמה הוא פגע בך? שכח ממנו. פחק את העבר שלך. איך אמר מופסה לסימבה? סימבה, סימבה, שכחת אותי, נכון? אבל מה אמרו לו הקונה מטאטה האלה? שים את עברך מאחוריך. בתור אחד שראה מלך האריות פעמיים ביום. עכשיו יצא אמיתי, אה? יעני חיה אמיתית מדברת. אבל זה לא מרגש כמו המצויר, אמרו לי, אה? לא מרגש כמו, אני רואה פה כן, אני רואה שכולם ראו. גבר עליך, קהל קדוש אשדוד. אנחנו היום ככה, דיברנו רק על העבר, למחוק אותו בעצמנו. בידיים שלנו. אנחנו נדבר על הנושא הזה, הוא נושא מעניין מאוד. כי הוא נושא, איך אמר נפוליאון לעם ישראל, עם שאין לו עבר, אין לו עתיד. גם בן אדם בלי עבר אין לו עתיד. בן אדם אם אין לו עבר, אין לו עתיד. אבל יש עבר שחייב למחוק בשביל להמשיך לעתיד. יש לכם זיכרונות בטלפון? זיכרונות לא טובים, מאנשים לא טובים, ממקומות לא טובים, שאת הקדוש ברוך הוא מכיסים, שמחר הילדים יראו וישאלו אבא, מה זה? זה יזכיר לכם ימים נוראים. הם יתביישו בזה, ואתם תתביישו מהם בחזרה בחיים. תמחקו את זה, כי זה לא מטיב, זה לא מוסיף. העבר הזה רק יכאיב וימוטט אותך. תמחקו את זה. יש לך מתנה שקיבלת ממישהו שעשה לך רע? אתה רואה את זה וזה, אתה נזכר בו? זרוק את זה. תאר לך, אתה עכשיו יוצא עם איזה בחורה, יש לה טבעת מיצחק, משלומי, ממיקי. אתה כל הנפל, מי ייתן השם ייקח לה את האצבעות. זרקי! תעיפי לפח. למה? תוכל לאהוב גבר, להיות איתו, להסתכל על הטבעת, כל פעם תסתכלי, תזכי במיקי. את תאבדי את הבחור הטוב שלך, בגלל העבר שלך. יש לכם דברים, מתנות שקיבלתם, מאנשים, שלא עשו לכם טוב בחיים.
תזרקו אותם. אתם יודעים, יש שאלה בהלכה, אדם שנפטר, מה עושים עם המציאות שלו? מה עושים עם הבגדים שלו? אתם יודעים, אני לא רוצה להגיד לכם, אני ככה, זה מוקלט. יש סיפור בצפון על ילדה שבגיל 8 נפטרה מהמחלה הארורה אחרי 3 שנים שנלחמה בה. ההורים שלה גמורים. אם הייתי יכול לפנות אליהם ולבקש מהם בקשה אחת, לפחות הילדה כבר לא תחזור. הילדה לא תחזור. אבל גם ההורים כבר לא חוזרים לחיים שלהם מסיבה אחת. כי הם עד היום משאירים את החדר שלה כמו שהוא היה. אם הם היו מקשיבים להצעה של דעת תורה, הייתי אומר להם, תהפכו את החדר הזה לחדר של שמחה. תוציאו את כל המיטה, את הסדינים, את המצעים, את הבגדים, את המשחקים, שזה לא יזכיר לכם את הילדה בחיים. כי כל עוד תראו את זה, אתם תזכרו בה. ואם תזכרו בה, אתם תפקו, אתם לא תחזרו לחיות. רבותיי, יש אנשים שרואים תמונה של אבא שנפטר, אז הם בוכים מזה. זה שהתמונה בסלון, זה לא מוסיף לאבא הצלם הזה. ההפך, מה שמוסיף לאבא שאני מקיים תורה מצוות, קורא תהילים לנשמתו. אבל אם את עוברת בסלון ורואה תמונה של אבא שלך, תורידי אותה. אל תחי בצער היומיומי הזה. מה שגורם לנו להצטער, אל תחפרו בזה. אני מכיר אישה שאיבדה אבא, כל פעם שהיא מסתכלת באלבום תמונות, היא מתפרקת לשלושה ימים, 4 ימים. והילדים שלה מתפרקים ביחד איתה. אל תיכנסי לזה. אם הנפש שלך לא עומד בזה, אל תחפרי בזה. וככה כל דבר בחיים. אני כבר רגע לא מדבר על מה שמזכירים לכם ומראים לכם. אני מדבר על מה שיש לכם בידיים שלכם. יש לך בגד מאיזה בחור שקנה לך? זרקי אותו. שלא תזכרי בו. שלא תזכרי ממי זה. מקומות שהיית, מסעדות שישבת, כל מה שמזכיר לך את העבר התמה שלך והלא מוסיף שלך, תמחקי אותו. יהיה לך יותר קל להמשיך את החיים שלך. יהיה לך יותר קל ליהנות מההווה ומהעתיד שלך. ככה זה בין גברים, בין נשים. אל תדושו בעבר של החיים. יש דברים טוב להגיד. אני יודע שהייתי ועשיתי. אני שמח שאני כבר לא שם. אנחנו נלמד גם את זה. אבל היום לפרק הראשון, בסדרה הזאת שנקראת העבר שלי, אני רוצה דבר אחד. תמחקו את העבר שלכם, קודם כל אתם. אל תיכסו שמזכירים לכם. אל תיכסו שנזכרתם. כי אתם בעצמכם עוד לא מחקתם. תמחקו אותו. כי העבר הוא נגמר. אחרי שתיפטרו, מי זוכר את העבר? השתמשו בתמונות שלך, את תתביישי. אישה שנפטרת מן העולם בגיל 27 בדור שלנו, ונשאר לה פייסבוק ואינסטגרם, וכל התמונות, היא בשמיים בוכה על מה שהיא השאירה פה למטה. ועד שמתקרבת, חוזרת, מתחזקת, לא מבינה מה את מפספסת. את עדיין תקועה וגאה בעבר שלך. סימן שהתשובה שלך, זכרת שלך. אני רואה שאתם באלה. הכל בסדר? מה, נכון או לא נכון? רבי יצחק. אמת, צריך למחוק. צריך למחוק. אתה רואה, אני מכיר אישה שהתגרשה, מתחתן פעם שנייה. אני אומר לה, קודם, את רוצה להתחתן? חכי את העבר שלך. חכי את העבר שלך. אין עבר. מת. שכחי כאילו לא היה. מה, אני מכיר נשים צדיקות. אומרות לי, אני לא זוכרת. באמת, אומרת, אני מרגישה שזה כמו אסתר ואחשוורוש. שהייתי שד. זה לא אני, לא זוכרת כלום. זה אישה כזאת, עם עבר קשה וגבר טוב, בלי זיכרון מעבר, זה עתיד טוב מאוד. כי יודעת מה היא ראתה, בתת מודע. היא שכחה, היא מחקה,
ואת העתיד שלה עם הבחור הטוב שלה היא זכרה. מי צריך את העבר שלך? הוא יוסיף לך? הוא ידפוק לך והרוס לך את החיים. גם אתם גברים. תחכו. תחסמו. אם צריך מספר, תחליפו. אני מכיר ילדות חזרו בתשובה, החליפו מספר טלפון, החליפו טלפון, החליפו הכל. שרפו את כל ההיסטוריה שלהם בפח. יש בחדר האישה שאני מכיר אותה, לקחה את כל התמונות שלה מהחתונה שלה לא צנועה. שרפה אותם, שמה אותם באש. ברכה, הרני בא לקיים, ובהרתה הרע מקרבך. אמרה, אני לא רוצה זיכרונות ממקומות של תומה, ממקומות שהשם עליהן ברכה. זה תשובה. זה להציל את החיים של עצמה. זה להציל את הילדים שלה שלא יראו כמה בתומה היא הייתה. זה להתגאות מול השם יתברך במי שהיא נהייתה. זה בעצם תשובה ובאמת חרדה. אני מוחק את העבר שלי. הייתי? עשיתי. ראיתי? שמעתי? נגעתי? הייתי! מת. מת בזיכרונות, מת בכל מקום. ובמקום ששם הייתי, אני לא חוזר יותר. השם יפתח לך מקומות הרבה יפה, הרבה יותר יפים משם. וטובים הם. כי מי שעוזב את העבר שלו, יש לו עתיד. קהל קדוש, אשדוד. השיעור הזה קודם כל מוקדש למארגני הערב, למי שארגן את הערב הזה, לרפואה וחיים, להצלחה, סייעתא דשמיא גדולה. כל אשר תעשו תצליחו. לארגון חסדי דוד בראשות רבי רונן, ורבי יצחק שעוזר, ורבי דוד, וכל מי שעוזר בארגון, ולהגדיל תורה ולהדיר. השיעור הזה גם לרפואת רבי רונן, שלו רפואה וחיים. השיעור הזה לכולנו, לרפות את נפשנו, את גופנו ורוחנו ונשמתנו, למען עתידנו ועתיד ילדינו, והתשובה שלנו מול אלוקנו. השיעור הזה הוא מוקדש לכל מי שנקדיש תכף בסוף השיעור. קהל קדוש כמו תמיד, יש כאן מתנת הארגון חסדי דוד, ציציות, תליתות, למי שאין ורוצה להתחיל התחלות חדשות, למי שרוצה שמהיום כל תמונה שלו תהיה בקודש, עם תלית קטן מתחת לגוף, מי שרוצה ואין לו יקבל במתנה ממני תכף אחרי שאני נעשה פה, נקרא פה קדיש. אני מודה לכם שהייתם ונשארתם. אני פעם בחודש באשדוד, מי שרוצה לתקן במספר 050-63-222-63 לרשום הודעה, צרפו אותי שם ועיר ויצרפו אתכם. קהל קדוש אשדוד, הייתם מדהימים, קשובים, נשמות טובות, אני אוהב אתכם. אני מודה לכם שהייתם ונשארתם איתי. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. אמן. כל אשר תעשו ושם בתורה תצליחו. אמן. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. בגין דייסידין יסרו וייל למיתם אילו נדחייה דהי היא סייפר הזוי הר דהי היא סייפר הזוי הר בגין דייסידין יסרו וייל למיתם אילו נדחייה דהי היא סייפר הזוי הר דהי היא סייפר הזוי הר יבקין או יבקין
חסידים ישרו עין למיתם אילולד חיה תאי סייפר הזויר תאי סייפר הזויר בזכות שם ישראל עתידי לטעום אילה לחיים שהוא ספר הזוהר שהוא ספר הזוהר בזכות זה בזכות זה יצאו מהגלות ברחמים בזכות זה בזכות זה יצאו מהגלות ברחמים.